כבוד ראש הממשלה, אנחנו עכשיו נדליק פה גם בירושלים את הנרות שלנו, נדליק כאן יחד איתם. כל הכבוד לדובאי, אנחנו בירושלים, בכל זאת. עברנו מ... איפה נדליק, איפה נעשה שלום עוד מעט, אז נדליק גם בעוד כמה מדינות. איך אומרים, הודיע לך בהמשך. אנחנו מחכים. נזור לך, בוא, תביא לי. זה כי הוא כזה היה ילד טוב, הוא אף פעם לא הדליק גפורים. אבל הדלקתי נרות. טוב מאוד. אז אני, כן. נהייתי קצת פחות ילדה טובה. אוקיי, אז אני אתחיל. בבקשה, אני אליק את הראשון, ואתה אחריי. אני לא יכול להחזיק בנר שלך, אבל... הנה, יש לנו נר מיוחד. הנה. מתחילים. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם, בזמן הזה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל המלחמות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. כבוד ראש הממשלה, ניסים, חנוכה זה חג של ניסים. לחנה... אי אפשר להפסיק זמר בשירו, אני אומר לך. אתה מכיר את זה, אתה יודע שאי אפשר להפסיק. כל בתפילתי ושם תודה נזבח. תודה. ותכין מטבח מצהר נבח. אז אגמור ושיר מזמור חנוכת המזבח. תודה רבה. כבוד ראש הממשלה, זה חג של ניסים, יש הרבה ניסים בחנוכה, ואני יודע שגם אתה עברת לפחות איזה נס אחד בחיים שלך. כן, אני חושב כמה. כמה. כל יום. כן, מבחינת כמה מידידיי או שוחרי אי-טובתי, יותר מדי. יותר מדי ניסים. זה בסדר. הניסים שאני מברך עליהם, זה קודם כל שאחרי 5 שנים כחייל וכמפקד בסיירת מטכ"ל, אף אחד מהחיילים שלי לא נהרג. זה לא היה דבר של מה בכך, כי היינו בהרבה מאוד פעולות, וגם אני הייתי בהרבה מאוד פעולות כחייל, ואחר כך שפיקדתי עליהם. והדבר הכי חשוב מבחינתי, שהחזרתי את החיילים הביתה, שלמים. באמת נס. אף אחד לא נהרג. זה באמת נס. והדבר השני הוא שאני לא נהרגתי. ברוך השם. והיו לי כמה הזדמנויות, פעם אחת בקרב אש בתעלת סואץ, במלחמת ה... התשה, כשצללתי למצולות ואיכשהו נמשיתי מהים. מי? מי משך? יש ויכוח ער עכשיו מי עשה את המעשה הזה, אבל 3 אנשים מתווכחים על זה, אבל אני אגיד לך, אני רק שמחתי שיכולתי לצאת עם היד, לתפוס את החבל בסירה המנוקבת ולהגיע את החזרה לחוף מבטחים. זה נס אחד. ונס שני, חילוץ החטופים במטוס סבנה, הצלחנו, בוא נגיד, כוחותינו שירו במחבלת שאחזתי בה, רק פגעו לי בזרוע ולא מעבר לזה, אז זה בסדר. לנו אין ניסים כאלה. ניסים כאלה. לנו אין כאלה, ניסים קטנים, אתה יודע, פה ילד, שם הריון, לא רציני. אבל יש ניסים גדולים, קוראים לנו עכשיו ניסים, ניסים, הסכמי שלום חדשים, מיליוני חיסונים שאנחנו מביאים למדינה שלנו, שהיא לא הכי גדולה בעולם,
זה שאני יודע לשיר, פתאום. זה גם נס גדול. אלה ניסים, איך אומרים, מתגלים, נגלים. יש לנו משחק לבדד את כל היום, מנחשים מי המדינה מחר שאני אין לנו הסכם שלום איתה. כל פעם מנצחת אותי, המרוקו זה בשבילה היה, כי אם יש לה... יש לך יסוע לשורשים. זה החלום שלו, לטוס למרוקו. זה עכשיו יהיה, אני חושב שטוענים נגדי כל הזמן, שאני, אתה יודע, מפלג את עם ישראל. ואכן יהיה פה שסע קשה מאוד, כי עם ישראל יהיה קרוע בין אלה שרוצים לנסוע לדובאי ואלה שרוצים לנסוע לקזבלנקה. וגם בתוך, אתה יודע, אמירויות יהיה ויכוח גם כן, דובאי, אבו דאבי, או בברוקו, כן? קזבלנקה, קזבלנקה, רבת, סיפור. אלה השסעים שאנחנו רוצים. אנחנו נתגבר על השסעים. כשאנחנו ביחד. אמן, אמן שבאמת. משהו לעם ישראל לכבוד חג החנוכה, כבוד ראש הממשלה. זה חג אדיר, זה תקווה אדירה, מה שאנחנו משנים פה. מוציאים את ישראל מהמגפה, באמת מחשיכה לאור גדול, ומוציאים גם, מביאים גם שלום, אבל שלום אמיתי, שלום אמיתי, זה שלום בין עמים, אתם רואים את ההתלהבות העצומה, לא רק בינינו, אזרחי ישראל, כולנו אגב, אלא גם שם, אתה רואה את זה, אתה רואה מה שרואים בבחרן, ומה שרואים באמירויות, ומה שרואים במרוקו, זה שינוי פני ההיסטוריה. ומה אתה יכול להגיד לכל החוששים מהחיסונים? יש הרבה קולות שבעיקר ברשתות שאומרים אל תתחסנו, תיזהרו, זה עלול להכר בנות, זה עלול לעשות נזקים גדולים. אומרים ראש הממשלה לא ייקח את החיסון, זה יהיה חיסון אחר. אני אקח ראשון. כן, אבל אומרים שלא ייתנו לך את החיסון האמיתי. לא, חס ושלום, מה פתאום. אבל ראינו שהפלסיבו הרבה יותר מסוכן. בפלסיבו בטו 4, באמיתי בטו 2, פחות. ובטו מסיבות שבעשרות אלפים מתים. זה לא נכון. אין מכל מה שאנחנו יודעים, אחרי שזה עובר עכשיו את כל האישורים הקפדנים ביותר בעולם, צריכים ללכת להתחסן. אני גאה ושמח להוביל את כולם. אחרי שטרחתי להביא את זה הנה, אז מובן מאליו שאני צריך לשמש דוגמה לאחרים, ולהראות שהדבר הזה יוציא אותנו. הסיכונים בלא לקחת את החיסון הזה, הם לאין ארוך יותר גדולים מאשר כן לקחת אותו, וכרגע אנחנו לא רואים שום סיכונים. ולכן צריך לפעול לפי השכל הישר. ואני פועל, אני, איך אומרים, נאה דורש, נאה מקיים. אז בפסח אפשר כבר להגיד שאנחנו נוצאים מעבדות לחירות? זהו, הולכים לחגוג? תחגגו לאט, ועד אז, עד שגומרים את זה... כן, מסכות, הנה. לא, עכשיו אנחנו... כמו שאתה אומרים לילדים, כן? ידיים? ידיים? לא, סליחה. מרחק? הייתי עם ילדים קטנים עכשיו. מרחק? ידיים? ידיים? מסכה. זהו, פשוט. ואנחנו עוברים את זה, יחד. יחד. כולם, אגב. כל עם ישראל. כל עם ישראל, כמו שהנגיף... לא מבחין בין שמאל, לימין, לדתיים, לחילונים, ליהודים, לערבים, כן? אז גם התרופות יחולקו לכולם, כל מי שיחפוץ בכך, ולדעתי כולם, אתם אומרים כרגע אנשים חוששים? כן. יש כאלה. אסמא מני, אתה תראה, מהר מאוד, יעמדו בתור. ומי שחושש, תהיה לו האפשרות של לבחור שלא להתחסן? כן, אם הוא רוצה, אבל אני חושב שזה... הוא יפסיד. יהיה בשוליים. יהיה גם דרכון ירוק. אז אנשים יוכלו ללכת לתיאטרון, יוכלו ללכת לכל מיני אירועים. יש לך, התחסנת? אז הם יוכלו להתחסן. יש פיתויים, יש פיתויים. התחסנת, הרווחת. זה באמת בחירה. יש פיתויים, יש פיתויים. התחסנת, הרווחת, כל אחד יכול להחליט. כולנו רוצים להרוויח, כבוד הממשלה, ותודה רבה על החיסונים ועל השלום. וכמה ילדים שלכם? יש בכל גיל, תגיד לי מה אתה רוצה. יש לנו שלוש ילדים, מגיל שלוש עד גיל 17.5. 17.5 יוכל להתחסן. אבל הקטנים עדיין לא. חכה. שיחכו קצת. חכה, כן. יש להם זמן. חג שמח שיהיה לכם.